שלום לכולם, קוראים לי אלה, אני מורה לאזרחות בחטיבת הביניים קריית חינוך אמירים בראשון לציון. היום אנחנו נדבר על הזהות של מדינת ישראל כמדינה יהודית. איזה חיבורים יש בחיים שלנו, בחוקים שלנו, במוסדות שלנו, בכל אורך החיים שלנו שקשור בעצם להיותנו יהודים ולמדינת ישראל כמדינה יהודית. אז בעצם בהכרזת העצמאות נקבע שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית, וחלק מהציטוטים שמצדיקים את זה הם השואה שנתחוללה על עם ישראל, הוכיחה מחדש בעליל את ההכרח בפתרון בעיית העם היהודי מחוסר המולדת ועצמאות על ידי חידוש המדינה היהודית בארץ ישראל. זאת אומרת, בעצם בגלל שהיינו יהודים, קרה לנו מה שקרה לנו. ולכן אנחנו צריכים את מדינה משלנו, זה הדבר היחיד שיפתור את זה. אנחנו צריכים מולדת. חידוש, המדינה היהודית בארץ ישראל, שתפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי. כל התקופה שלפני, לפעמים נתנו לנו לעלות, לפעמים לא נתנו לנו לעלות, לפעמים הגבילו אותנו, לא. אנחנו צריכים מדינה, אנחנו צריכים את המדינה פה, בארץ ישראל, מדינה יהודית. שבה כל יהודי יוכל לעלות, שלא תהיה הגבלה עבור היהודים שרוצים לעלות לארץ. עכשיו, יש לנו גם בהצדקה עצמה, בכ"ט בנובמבר, כבר אה, בהחלטה עצמה רושמים שההקמה של המדינה היא הקמה של מדינה יהודית. זאת אומרת, מכירים בזה שהמדינה שלנו היא יהודית, היא לא של כל אזרחיה, כן? היא קודם כל מדינה יהודית. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, עם מדינת ישראל. המושג מדינה יהודית חוזר שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם בתוך המגילה. אנו קוראים אל העם היהודי בכל התפוצות להתלכד סביב הישוב בעלייה ובבניין ולעמוד לימינו במערכה הגדולה של הגשמת שאיפת הדורות לגאולת ישראל. עוד פעם, אנחנו קוראים לכל היהודים לבוא לפה. ‫או לעזור לנו בהקמה של המדינה הזאת. ‫איפה הביטויים של המאפיינים היהודיים ‫באים לידי ביטוי פה במדינה שלנו? ‫אז יש לנו הסדר סטטוס קוו ‫שנדבר עליו עוד מעט, ‫חוקים, מוסדות המדינה, ‫סמלי המדינה, השפה העברית, לוח השנה העברי, ‫הקשר עם יהודי התפוצות, ‫ובואו נראה מה זה אומר. אז בואו נראה קודם כל אה, על, את הטענה של בן גוריון בתחילה להקמת המדינה, שאמר, אסור לנו להפריד בין דת למדינה. הציונות החילונית הכתיבה את המשימות הלאומיות. ביטחון, התיישבות, עלייה, הקמת מדינה. המחנה הדתי נגרר מאחור, שואל את עצמו כיצד יוכלו יהודים דתיים לחיות במדינה החילונית העתידה לקום. ביולי 1947 דרשה אגודת ישראל כתנאי להופעה מלוכדת לפני ועדת חקירה של האו"ם, מכתב הבנה שבו ינוסחו קווי הסטטוס קוו בין החילוניים לדתיים. המכתב שקיבלה מבן גוריון נוגע במוקדי המחלוקת המלווים אותנו עד היום. שבת ‫כשרות, דיני אישות וכימא. ‫אנחנו מחרידים בבוק ‫על הקמת מדינה יהודית בארץ... ‫אז בעצם הסדר הסטטוס קוו, היו חילוקי דעות בין הדתיים לחילונים על האופי של המדינה שלנו, על המעמד של הדת היהודית במדינה. וערב הקמת המדינה הגיעו לאיזשהו סטטוס קוו, ‫בואו נשאיר את הדברים איך שהם. מה שהיה הוא שיהיה. זאת אומרת, מה שהיה לפני ההקמה, זה מה שאיתו נמשיך. Uh, על פי הסדר של מעמד הדת במדינת ישראל, נשאר uh, כאילו בעצם להשאיר אותו כמו התקופה של המנדט הבריטי. Uh, וזה בעצם סטטוס קוו, איזו הסכמה בין שני הצדדים. עכשיו, ההסדר הזה מבוסס על כך שבעצם הקבוצות היהודיות השונות במדינה מבינות שעליהן למצוא את הדרך לחיות ביחד. למרות כל החילוקי דעות בנושא של יחסי דת ומדינה, וזה, אנחנו מכירים את זה עד היום, זה לכל אורך השנים, יש את הוויכוח, יש את החילוקי דעות האלה על אופי המדינה ואיך אנחנו מקיימים אותה. השמירה על המצב הקיים אפשרה בעצם לכל מיני קבוצות לחיות ביחד, למרות כל החילוקי דעות. זאת אומרת, אנחנו לא משנים שום דבר. מה שהיה הוא שיהיה, ואז אין לנו... אנחנו יכולים להמשיך לחיות ככה איך שחיינו קודם. הוא עוסק הסטטוס קוו בארבעה תחומים. בשמירת כשרות במוסדות ציבור, משרדי ממשלה, צה"ל. בצהל האוכל כשר. מי שמספק את האוכל לצה"ל מחויב שהאוכל יהיה כשר. שמירת שבת במקומות ציבוריים, ‫כמו תחבורה ציבורית בשבת, שאין לנו. אה, אה, כמו אה, אה, התורנויות, זאת אומרת שרק הצלת חיים בבתי חולים, מעבר לזה בשבת, הם לא עובדים, וכן הלאה וכן הלאה. שמירת המעמד האוטונומי העצמאי, זאת אומרת, יש לנו גם חינוך ממלכתי רגיל, ויש לנו חינוך ממלכתי אה, דתי, כדי לאפשר לכל אחד לשמור על אופי החיים שלו. ומתן הזכות הבלעדית לביתי לבית, דין רבניים לעסוק בכל העניין של נישואים וגירושים, רק הם יש להם את האישור לחתן ולהוביל לגירושים. רק להם יש את הסמכות הזאת, ועל זה יש לנו המון המון ויכוח במדינה. מי רשאי לחתן, איך לחתן, מי, איך להתגרש וכן, וכל המנהגים שקשורים לזה. אוקיי, שבת. השבת בעצם, במקומות ציבוריים, אה, מחויב היה שישמרו על השבת. שוב פעם, אה, אני חוזרת למקומות כמו אה, בתי חולים, אה, אה, בתי, כל מקום שהוא מקום ציבורי, כן? בתי ספר שלא פתוחים בשבת. המקום, חייבים לשמור על אופי ועל הצביון. של הזהות היהודית. ברור שיום המנוחה החוקי במדינת אי היהודית יהיה יום שבת. כמובן, מתוך מתן רשות לנוצרים ובעלי דת אחרת לשבות ביום חג השבועי שלהם. הנוצרים, היום שלהם זה יום ראשון, המוסלמים יום שישי, שלנו שבת, אבל ואנחנו קובעים שאנחנו מכבדים אותם ומאפשרים להם לפעול ולשמור על פי אורך החיים שלהם. התחבורה הציבורית, נקבע שהיא לא תפעל בשבת. לאזרחים היהודים יהיה יום מנוחה ביום שבת. משרדי הממשלה סגורים. יום המנוחה השבועי הוא חלק מחוק שעות עבודה ומנוחה. זה לא משהו שמעסיק אחד יכול לתת לי ומעסיק אחר לא יכול, רשאי לא לקחת את זה ממני. חייבים לתת לי את היום הזה. כשרות. במקומות ציבוריים ישמרו על כשרות המזון. היו עם זה כל מיני ויכוחים בחיים שלנו. היו למשל סיפורים שבפסח רצו אנשים להיכנס עם אוכל לבקר את המשפחה שלהם, והאוכל בסל היה לא כשר, ואז היה ויכוח מה פתאום, אם, אם צריך לתת להם להיכנס לתוך מקום ממשלתי, לא לתת להם להיכנס למקום ממשלתי. אין לי תשובה. ‫בשביל לענות לכם מה צריך לעשות. ‫זה דיונים למחשבה. ‫בגדול, על פי הסטטוס קוו ‫ועל פי אורח החיים שלנו, ‫אסור להכניס אוכל לא או כשר. ‫יש לאחוז בכל האמצעים הדרושים ‫על מנת להבטיח ‫שכל מטבח ממלכתי המכוון ליהודים יהיה כשר. ‫מטבחים בבית חולים, בצבא, ‫כל מקום כזה חייב להיות כשר, ‫לאפשר לכולם לאכול. בצבא, במזנונים, מזנונים במשרדי הממשלה, הכל קשה. חינוך. אז יש לנו את מערכת החינוך הדתית, שבעצם יש... היא נכללת עם המערכת ציבור הממשלתית. זאת אומרת, יש מערכת חינוך ממלכתית, שכוללת גם את הציבורית של האנשים שהם לא דתיים, וגם את, הד... ממלך... את האנשים שהם כן דתיים, ומאפשרת לשני הצדדים אה, אה, לקבל חינוך, לרכוש השכלה וידע, ולשמור על אורך החיים שלו. אה, החוק אומר שבעצם תופתח אוטונומיה מלאה של כל זרם בחינוך, ולא תהיה שום פגיעה מצד השלטונות בהכרח, אה, בהכרה הדתית ובמצפון הדתי. של שום חלק בישראל. המדינה כמובן תקבע את המינימום של לימודי חובה, הלשון העברית, היסטוריה, מדעים וכדומה, ותפקח על מילוי מינימום זה, אבל תיתן חופש מלא לכל זרם לנהל את החינוך על פי הכרתו, ותתרחק מכל פגיעה במצפון הדתי. חינוך במערכת הדתית בעצם, החינוך, החלק זה בהסדר בעצם הפך לחוק שהוא חוק חינוך ממלכתי. על פי החוק הזה הוקם המנהל החינוך הדתי, המבטיח את החופש פעולה בקביעת תוכניות הלימוד וגיוס מורים. בנוסף יש לנו את החינוך החרדי עצמאי, היא מערכת נפרדת מהחינוך הממלכתי, ו... נועדה לפלח קטן באוכלוסייה שהוא לא רק דתי אלא חרדי. ‫נישואים וגירושים, שוב, רק בית הדין הרבני האורתודוקסי והמועצות הדתיות כיום, רשאים לערוך את הנישואים והגירושים. יש לנו ויכוח מאוד מאוד חזק בחברה הישראלית, זה עולה לדיון כל הזמן, וכדאי שתקשיבו, זה מעניין. אם אתה לא יהודי, אתה לא, כמובן, לא חייב להתגרש בתוך הבית דין הזה. אם אתה יהודי, רק לפי חוקי ההלכה. עד שממשלת ישראל תתקן את העוול המתמשך הזה, שמדיר כל כך הרבה ישראלים וישראליות מלממש את זכותם הבסיסית להתחתן לפי השקפתם ורצונם, מחובתה לקחת אחריות. של, eh, על שליחתם של אזרחי ישראל להינשא בחו"ל. האם אתם מדמיינים, חבריי חברי הכנסת, את תחושת הבדידות שעובר זוג צעיר, שגם ככה, אם מדובר במקרה של עולים חדשים, גם ככה אין להם הרבה משפחה, והם חייבים לנדוד לחוץ לארץ, לקפריסין, לפראג, לקומות אחרים בעולם, ושמה לבד לגמרי, כיוון שהם לא יכולים לממן את הנסיעה הזאת לקרובי משפחה שלהם ולחברים. שמה צריכים להגיד את ה-I הזה שאתה, אורן, אמרת עכשיו, כן? ואתה יכול להתחתן בקלות רבה, אבל מונע זאת מאנשים אחרים. אוקיי. Okay. Uh, בואו נראה איזה עוד דברים יש לנו. יש לנו את השפה העברית, uh, שיש בה בעצם, uh, רוב האוכלוסייה מדברת בה. כותבים בה את החוקים, את התקנות, את פסיקות של בית המשפט. העברית היא השפה של המדינה שלנו, מכיוון שישראל היא מדינת הלאום היהודי. הערבית מקבלת מעמד מיוחד כשפת מיעוט, של המיעוט הכי גדול, אבל השפה הרשמית זה השפה העברית. לוח השנה העברי, כל הימי חג, שבתון שלנו, הכל נקבע על פי לוח השנה העברי. אפילו החגים הלאומיים שלנו, לא רק החגים הדתיים, נקבעים על פי זה. חוק, חוק השימוש בתאריך העברי בעצם, הוא גם שיכתבו בכל מכתב רשמי שמוציאים, לא אני או אתם, רשויות המדינה, עורכי דין, בתי משפט, חייבים לציין תאריך עברי. ‫תשימו לב שמורים בדרך כלל בכיתות משתדלים מאוד, ‫שהם רושמים את התאריך על הלוח, ‫לרשום גם את התאריך העברי. ‫אוקיי, okay. ואחד הדברים הנוספים ‫שאני רוצה לדבר עליהם ‫הם סמלי המדינה, ‫שגם הם חלק מאפיינים את הזהות היהודית שלנו, ‫את המנורה בבית המקדש, את ה... שהיה בעצם, שימש, את ה... בעבודת הקודש בשני בתי המקדש, עד שהרומאים כבשו את הארץ והחריבו את בית המקדש השני. היא מסמלת את עצמאות שלנו, את הרצון שלנו לחיות פה ולחזור לפה. ענפי הזית, את השלום, את החזון שלנו שיהיה לנו מדינה של שלום. התקווה, ההמנון שלנו בעצם. הוא נלקח משירי עם שונים, אבל הוא בעצם הופך להיות ‫ההמנון של התנועה הציונית. הוא מבטא את הרצון שלנו לבוא לפה, להיות עצמאים פה. ובעצם בטקס הכרזת המדינה, ב 1948 היא אושרה, ‫ההמנון הזה אושר, ובעצם הפך להיות, שודר לרחבי העולם ‫בקול ישראל של אז. הצורה של הדגל שלנו, של שני פסים כחולים כצורת צבעי הטלית שאיתה אנחנו מתפללים. מגן הדוד באמצע הדגל, שזה סמל יהודי עתיק. היה, שהוא היה בעצם סמל, הדגל של התנועה הציונית. ואני רוצה, לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, לבקש מכם, תנסו להכין סמל למשפחה שלכם. למה אתם בוחרים דווקא בסמל הזה? מה המרכיבים שלו, איך הוא מלכד, איך הוא מסמל, איך הוא מייחד אתכם מכל משפחה אחרת. ותנסו לעשות את זה גם לנו, גם למדינה שלנו, היום, בתקופה שלנו, ובואו נראה אתכם מנמקים את הנושא הזה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה של כמה דקות, ונחזור שוב עם הנושא של מוסדות המדינה והזהות היהודית שקשורה לכך. אוקיי, okay, אני מקווה שנחתם, התרעננתם. אנחנו ממשיכים לדבר על מדינת ישראל כמדינה יהודית, ועכשיו אנחנו נדון בדרך שזה בא לידי ביטוי במוסדות של המדינה. בואו נראה. אז יש לנו את הכנסת. הכנסת זה הרשות המחוקקת שלנו, זה בית הנבחרים, והתפקיד שלה הוא לחוקק את חוקי המדינה. חלק מהחוקים הם מאפיינים את האופי היהודי שלנו. כמדינה יהודית, והמקור של המילה כנסת זה מהכנסת הגדולה, מוסד שלטוני מתקופת בית שני. שוב אנחנו חוזרים להיסטוריה שלנו כעם יהודי. מספר החברים הוא 120, כמספר חברי הכנסת בכנסת הגדולה בהיסטוריה שלנו. הרבנות הראשית, החוק קובע שהרבנות הראשית לישראל תפעל באמצעות מועצת הרבנות הראשית. מה זה אומר? שבראש המועצה של הרבנות עומדים שני רבנים, הרב הספרדי והרב האשכנזי, והם אמורים לפעול ביחד על מנת לשקף את כל פלחי האוכלוסייה. התפקיד של מועצת הרבנות הראשית היא לתת אה, תשובות ודעה וד, בעניינים של הלכה, לשאול לצד בכל מיני אה, נושאים כלשהם שאנשים... אה, ‫מחפשים להם אה, אופי דתי, ‫אופי אה, הלכתי, אה, ומתלבטים מת, לגביהם. ‫למשל, אני אתן דוגמה, ‫באירוע הראשון של הקורונה, ‫שהיו המון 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 ‫הידבקויות אה, בבני ברק. ‫אנשים מאוד מאוד התלבטו ‫האם לצאת לבית, למלוניות ש... ‫כדי לב... להפריד אותם משאר המשפחה או לא. ובעצם מי שקבע, מי ששיתף פעולה עם המוסדות, המוסדות שלנו, זה הרבנות שם. הרבנות היא זאת שפעלה ביחד כדי לכבד ולתת את האפשרות להמשיך את אורך החיים של האנשים תוך שילוב המצב והיעדים של המדינה. פעולות לקירוב הציבור, לערכי התורה ולמצוות. אנחנו רואים את זה כל הזמן בעצם, שרבנים פועלים על מנת לאחד את העם סביב אותן מצוות שלנו. כל הנושא של מתן כשרות בכל מוסד ציבורי, ביבוא של הבשר, אי אפשר. אי אפשר בעצם. ‫להכניס בשר לארץ ‫אם הוא לא מקבל אישור של כשרות. ‫מתן כשירות לרב לכהן כדין, כדיין, סליחה, ‫כדי לפסוק בין שני אנשים. ‫מתן כשירות לרב לכהן כרב העיר, ‫לתת שירות דתי של הלכי הדת ‫לאותה עיר, ‫לאוכלוסייה שמבקשת את השירות הזה. לתת כשירות לרב, לכהן כרב ולרשום אנשים כזוג נשוי, לחתן אותם. כל פעולה הדרושה לביצוע התפקידים של הרבנות, בעצם אינה אסורה על פי החוק. זאת אומרת, יש להם יד חופשית ברגע שזה קשור לפעולות שקשורות לדת היהודית. בתי הדין הרבניים, מה הם עושים? זה בעצם כאילו... מביאים, מביאים לפניהם כל מיני חוקים בהלכה היהודית. Uh, המעמד של בית הדין הרבני הוא כמו בית משפט רגיל וכמו כל גוף ציבורי במדינה. גם הם נתונים תחת פיקוח וביקורת. אי אפשר, הם לא יכולים לעשות מה שבא להם, אוקיי? הם לא יכולים להגיד, אוקיי, אני לא נותן לכם להתגרש, או אני אתכם לא מחתן, אלא אם כן זה נוגד את החוקים של ההלכה. ‫שאחד מהם לא יהודי וכן הלאה, ‫ואז יש להם את האישור הזה. ‫כל אחת מהעדות הדתיות בישראל, ‫יש להם בית דין דתי, ‫הם פועלים על פי חוקי הדת שלהם. ‫אנחנו נראה גם באזורים ‫שהם יותר דתיים גם הרבה פעמים ‫בתי כנסת של קהילות שונות, ‫שאופן התפילה שלהם קצת שונה. ‫המועצות הדתיות, יש לנו כמעט בכל אזור, ‫גוף שנותן את השירותים לאוכלוסייה. ‫הם מספקים שירות כמו רבנות, ‫נישואים, פיקוח על שחיטה שתהיה כשרה. ‫אני לא יכולה לשים סתם ‫חותמת כשר על אוכל, ‫אני חייב שיה, חייבת שיהיה פיקוח ‫של נציג מהמועצות מהמועצ, הדתיות. ‫פיקוח שהאוכל כשר, ‫שהאוכל יהיה גם איכותי, ‫לא רק שיהיה לו כשרות, ‫אולי הוא כבר פג תוקף. כל הנושא של הכשרות של המזון, השחיטה הכשרה, כל הדברים האלה, חייבים לעבור תחת המועצות הדתיות. שירותי קבורה, לצערנו הרב, קיים, ואנחנו זקוקים להם. מקוואות לטבילה, בתי כנסת, הדרכה לזוגות שעומדים לפני חתונה, הולכים להתייעץ ולשמוע את הרבנים, ושיעורי בר מצווה לפני העלייה לתורה. המועצות הדתיות עוזרות לנזקקים באמצעות חלוקת מצרכים ולקראת חג פסח. זאת אומרת, הם גם עושים מצווה של מעבר, של נתינה, של צדקה, שזה חלק מהאופי של הייחודיות של היהדות והיופי שבו. משרד הקליטה בעצם, הוא אחראי לקלוט את העולים ביהודים בארץ, בתחומי התעסוקה, החברה, התרבות. ומי עולה? יהודים עולים. אז הרבנות נותנת להם ייעוץ, עוזרת להם כלכלית, עוז, המדינה עוזרת בלימוד השפה, השפה כמובן, אולפנים, קורסים למיניהם. יש לנו כל מיני סיוע ביזמות עסקית לעולים חדשים שמגיעים. שוב פעם, עולים חדשים שהם יהודים. קידום השתלבות חברתית. דיור במחירים, במחירי עלות עד שהם יסתדרו מבחינה כלכלית, הכנה לגיור מי שצריך, חשיפה למורשת היהודית. אם אני באה ממקום מסוים, מארץ מסוימת, אני, אני רוצה ללמוד, או אני גם חייב ללמוד, אם אני חי פה בארץ, להכיר את המורשת של שאר האוכלוסייה היהודית פה בארץ, לעזור לסטודנטים, לתלמידים עולים. Uh, מתוך כל זה, מתוך הנושא של העלייה, יש לנו גם את הסוכנות היהודית, שמטרתה כמובן גם לעודד את העלייה ולפעול למען העלייה, והיא גוף שמבצע של התנועה הציונית. Uh, הוא עוסק בקשר, בחיזוק הקשר עם היהדות בתפוצות, הוא מעודד עלייה בקרב קהילות שונות, uh, הוא מארגן את כל הפעילות של העלייה, עוזר לקליטה של העולים בארץ. הוא בעצם פועל גם להבאת נוער לארץ על מנת שיחוו, שיכירו, שיראו את הארץ שלנו, ואז, בתקווה שגם הם יעלו. ויש לנו חוק שקשור לזה, שקובע את המעמד של ההסתדרות. קרן הקיימת לישראל, מוסד שהוקם עוד ב-1901, לפני הקמת המדינה, והיה אחראי על רכישת אדמות בארץ, הכשרה ופיתוח שלהם, להם, כדי שעוד ועוד התיישבות תהיה. הם יועד, הם יועד, האדמות האלה שנרכשו הם רק ליהודים, ומאז הקמת המדינה יש לה עוד שני תפקידים, להכשיר את הקרקע, לשתול עצים, לשמור על היערות, על הטבע שלנו, לגייס עוד כסף לפיתוח הקרקע. ולהוביל לחינוך, לאהבת הארץ. יש הרבה קייטנות של קרן הקיימת לישראל שמעודדות טיול בארץ, של חשיפה, של יופי של הארץ שלנו. יש לנו פה משימה שאני רוצה שתעשו אותה בהמשך, ואנחנו נעבור לחוקים. מאז הקמת המדינה, הכנסת מחוקקת חוקים. עכשיו, חלק מהחוקים האלה הם בעלי אופי דתי, בעלי אופי יהודי. Uh, ואנחנו, בואו נראה, אתם מכירים אותם, אבל בואו נחשוב מה הקשר שלהם. אז, uh, ‫הקשר שלהם לאופי שלנו, לאופי של המדינה שלנו, uh, והם מבטאים גם את האופי התרבותי והלאומי שלנו, לא רק הדתי. למשל חוק השבות, שנותן ליהודים לעלות לארץ, למשל חוק לעשיית דין הנאצים, ‫בנאצים ועוזריהם. שמאפשר, נותן אפשרות להעמיד ל... לדין פושעים נאצים, ובעצם ה... האדם היחיד שפה הוצא להורג במדינת ישראל זה פושע נאצי. אז זה הסמכות, בגלל שהוא פגע, פגע בנו, בגלל שהיינו יהודים. חוק שעות עבודה ומנוחה, גם הוא מבוסס כמובן על שיום המנוחה הוא השבת. זה בעצם, אסור לנו להעסיק עובד ביום המנוחה שלו. אסור לעבוד בבית עסק ששייך ביום זה בלי אישור מיוחד ממשרד העבודה. זאת אומרת שאדם שלא רוצה לעבוד, יש חברות שהם עובדים משמרות. ‫ארבעה ימים, ארבעה ימים, ארבעה ימים, ‫אבל חלקם אנשים דתיים, ‫ולכן מאוד מאוד מקפידים ‫לאפשר להם שאם המשמרת יוצאת ‫על שישי-שבת, זה לא יפגע בהם ‫והם יוכלו לשמור על השבת ולא לעבוד. ‫חוק האזרחות אמרנו ‫שיהודי שעולה לארץ מכוח השבות, ‫בתוך חוק האזרחות זכאי ‫לאזרחות ישראלית, ‫חוק בית דין רבניים, ‫נישואים וגירושים. מתחתנים, כל הנושא הזה, כל הנושא של בית הדין והחתונות על פי חוקי הדת היהודית. חוק חינוך ממלכתי מדגיש את חשיבות הנחלת התרבות היהודית, תרבות יהודית, תרבות יהודית ישראלית. יש לנו את המקצוע הזה בתוך בית ספר מעבר ללימודי התנ״ך, כמובן גם ההיסטוריה של העם היהודי. חוק מעמד הסתדרות הציונית שמאפשר לה, מגדיר את התפקידים שלה, את השיתוף פעולה שלה עם הממשלה ו... ואת ההסכם שנחקק. חוק יסוד מקרקעי ישראל, עוד פעם דיברנו על זה קודם, 90% מכר... מהשטח של מדינת ישראל, כולל אדמות של קרן הקיימת לישראל, ובעצם זה מדינות, אדמות שניתן רק ל... ניתנות רק לחקירה ואי אפשר למכור אותן לאף אחד והן שייכות ליהודים, למען פיתוח של התיישבות יהודית. חוק איסור גידול חזיר, אם עם... פעם היה יישובים שהיו מגדלים חזיר, סגרו את זה, זה, זה... הגידול של החזיר נובע בעצם מהמעמד השלילי, האיסור של הגידול של החזיר נובע מהמעמד השליל... השלילי. הסמלי וההיסטורי ביהדות, הוא לא אוסר לאכול חזיר. יש חנויות שיש שם חזיר, אבל אסור לנו לגדל פה בארץ חזיר. חוק חג המצות, שבעצם אסור לבעלי עסקים להציג חמץ בפומבי למחירה או לצריכה. ביישובים שיש בהם רוב יהודי, החוק לא אוסר על אכילת חמץ, ולכן אנחנו יודעים שאיפה שגם מוכרים לא כשר, יש גם חמץ. את האפשרות בחירה. חוק יסוד המשפט קובע שאם קיימת בעיה משפטית, שאין לה מענה בחוקים הקיימים, יש להחליט עליה ברוח עקרונות החירות, הצדק, היושר והשלום של מורשת ישראל. זאת אומרת, ביטוי למשפט העברי. חוק יום הזיכרון לשואה ולגבורה, זה יום שבו אנחנו מתייחדים עם זכר הנרצחים בשואה ומעשי הגבורה והמרד באותה תקופה. חוק שידור הציבורי קובע שמטרות השידור הציבורי גם לפתח את קידום השפה העברית והמורשת. ואני הייתי רוצה ש... ‫תיקחו את כל החוקים האלה ‫שדיברנו עליהם, ‫תנסו למיין אותם. ‫למשל, החוק של איסור גידול חזיר. ‫למה הוא מתקשר? ‫לנושא של לאום יהודי, ‫לדת היהודית, ‫לאופי של התרבות וההיסטוריה? ‫אני חושבת שהוא הכי מתקשר ‫לנושא של הדת היהודית, שיש, ‫שהוא מסמל משהו שלילי. ‫אבל כל אחת מהתשובות... אם אתם תנמקו אותם נכון וגיוני, אפשר לקבל אותם. אז צאו לדרך עם הנושא הזה, ואחר כך תנסו לבחור שני חוקים ובעצם להסביר את האופי היהודי שלהם, כמו שדנו בהם עכשיו. מה הקשר שלנו עם יהדות התפוצות? בעצם אה, אה, בין המדינה ליהודים קיים קשר מאוד חזק, הוא בא לידי ביטוי. באחריות המדינה גם ליהודים בחו"ל. זאת אומרת, אם יהודים, גם לתת להם אפשרות לעלות, גם לטפח את הזהות היהודית. אם אזרח מדינת ישראל, בדרך כלל יהודי, נקלע לאיזושהי צרה במקום אחר, מדינת ישראל הרבה פעמים תתערב בנושא הזה, היא, היא, היא תטפל במצוקות שונות שיהודים נתקלים בהן בעולם. החוק <אחוק> הפלילי של מדינת ישראל מאפשר ענישה של מי שפגע ביהודי על רגע יהדותו. זאת אומרת, אנטישמיות, שנאת היהודים, גם מישהו שהוא לא אזרח המדינה, מישהו שהוא, בגלל שהוא יהודי, פגעו בו. איך, אנחנו, איך זה בא לידי ביטוי, היחס שלנו עם התפוצות, ‫הזהות שלנו, התמיכה הפוליטית בישראל, ‫התמיכה הכלכלית, שאנחנו, ‫שתורמים לנו כספים, ‫ויש המון המון מאמצים ‫לחזק את הקשר הזה. ‫כאן יש לנו עוד משימה ‫שאתם מוזמנים לעשות. ‫אני רוצה רגע לגעת בנקודה קטנה שמדברת על מיעוט לאומי ודתי. ‫אנחנו רוב יהודי אמנם, ‫אבל יש לנו גם מיעוט ערבי, ‫דרוזי וצ'רקסי, ‫ובעצם הקבוצה הזאת היא שונה ברוב המאפיינים שלה בדת בשפה, בהיסטוריה, ‫והערבים למשל הם דוברי ערבית, ‫חלקם מאמינים באסלאם, ‫חלקם בנצרות הדרוזיים, דוברי ערבית ומאמינים בדת הדרוזית, ‫הצ'רקסים דוברי צ'רקסית ‫ומאמינים בדת המוסלמית. ובעצם אנחנו חייבים להעניק לקבוצות האלה את הזכות לחיות פה ולשמור על הזהויות שלהם. אנחנו רואים את זה בדוגמאות של הבולים השונים שמשקפים בעצם את כל אחת מהדתות. מערכת חינוך נפרדת עם בתי תפילה, מעמד אישי של בתי דין, דין דתיים, חגים ויום eh, המנוחה. כמובן, השפה. מה זה אומר מבחינת הלאום על המיעוט הערבי, שאנחנו, הם, הם, גם אלה שהם לא אזרחי המדינה, אוקיי? קודם כל, אנחנו, העובדה שבאה לידי ביטוי בסמלי המדינה, במוסדות, בלוח השנה העברי, אפילו שהם לא משתייכים, כן? מבחינת יהדות הם אזרחי המדינה, והם מגלים קושי. להזדהות איתנו בגלל כל הסמלים האלה, המוסדות והאופי היהודי שלנו. לדוגמה בחוק השבות, נדבר על מדינת לאום אתנית, יהודית. רבים מאזרחי המדינה רואים בחוק הזה חוק מבחין. במקביל יש רואים בזה חוק המפלה את המיעוטים, שמונע מאנשים אחרים את הזכויות שנותנים ליהודים. היא מדינת ישראל היא מדינה יהודית והיא דמוקרטית. יהודית ודמוקרטית, מה ההבדל? אז בעצם יהודית, הנושא הזה שבהכרזת העצמאות נכתב, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל והדמוקרטית, זה הכרזת העצמאות נכתב, נכתב, בהכרזה נכתב שתקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. זאת אומרת, בתוך המגילה זה קיים, יש התנגשות בסיסית בין היסוד היהודי לדמוקרטי, ושאלה, האם באמת חוק השבות הוא מבחין, או הוא מפלה את אחת האוכלוסיות? מה למדנו? דיברנו על זה שהמאפיינים של מדינת ישראל כמדינה יהודית, באים לידי ביטוי במרחב הציבורי שלנו, בהיבט המשפטי, במרחב הציבורי והפרטי שלנו, בקשר ההדדי בין המדינות, מדינת ישראל לתפוצות, במדינת ישראל יש לנו גם מיעוטים לאומיים, שיש להם זכויות של מיעוט, לעיתים קיימת התנגשות בין היסוד היהודי ליסוד הדמוקרטי, אנחנו מכירים את זה הרבה מאוד פעמים בחיי היום יום שלנו, וזהו, אני מקווה שרכשתם ידע, השכלה, שאלות מחשבה, תיכנסו, תקראו שוב את המצגת, תנסו לבצע את המשימות, אני בטוחה שתשכילו, וזה יחזק את הקשר שלכם למקום בו אנחנו חיים, מדינת ישראל. שיהיה לכם יום נעים.